שלא שייסרת לעיקרים. תורת משה נאמן ומסוודו סבי מרנם יאים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוסר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יעשה אל האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יסר את האדם. בסלמו בסלם דמות תבניתו ויקטין לו ממנו בנימין בנימין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוסר האדם. סוס תעשית בדגל הקרם לכיבוס בניה לתוכה במהירה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בעניך שמח תסמרים אהובים כשמח יסירת דגן ידן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וקלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וקלה גילה ורינה דיסה ועזבה הווה והווה שלום ורעות. נר אדוני אלוהינו ישמע וירא יהודהו ובשור ירושלים. כל ששון וכל שמחה כל קטן וכל קלה כל משאלות ופות התנים ממשתה ונרים מני גינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הקלה ומסליה המסליחה המקשתה בממרה דשמיה ישבית תקנה ואורחה עדה יחסלה ואורחה עדה יסלמנה תווה ואורחדה יסלמנה מליה ואורחדה. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם הסוף ירבו שמעות בישראל כי הים הזה בירושלים. ששים ושמחים וטוב בלב בניין בין המקדש אוהר אמן השנייה להתן הזה ולכלה הזאת איתה שלום ונקים ואמרו